גוף האדם לפני שהוא גוף חומרי מטריאלי הוא גוף אנרגטי, ולפני שהוא גוף אנרגטי הוא גוף תודעתי, ולכן לכל איבר בגוף שלנו יש משמעות תודעתית. השרירים משמעותם התודעתית תנועה, רקמות החיבור משמעותם התודעתית חיבור עם עצמנו ועם הסביבה. פיברומיאלגיה היא תסמונת כרונית שבאה לידי ביטוי בכאבים עזים בגוף. מבחינה תודעתית, כאשר אדם חש חוסר שביעות רצון ותקיעות במקום שהוא נמצא בו, הגוף נאלץ להורות על הקפאת השרירים. כאשר אישה חיה עם גבר רק בגלל הילדים, אבל בפנים היא חווה מיאוס, דחייה, דרך ללא מוצא, הלא מודע מורה לגוף על השתקה, ובצורה כזאת האישה נמנעת מהמצב שהיא כל כך לא רוצה להיות פה. בתרפיית ממדים אנחנו יודעים לזהות בצורה מדויקת את הפקודה, לבטל אותה ולצייד את האדם בפתרונות חדשים למצב שבו הוא נמצא.